בוקר טוב חלבונים וחלבונות ויפים ויפות שלי, חברים, איזה כיף זה. היום אנחנו הולכים לעשות אתגר אוכל. היום אתגר אוכל ראשון, מיוחד, לא ראשון, כי היה לי כבר אתגר אוכל של 10,000 קלוריות שעשיתי בעבר, אבל היום אנחנו עושים, מגשימים את החלום שלא קרה כל הזמן הזה בתחרות. מהתחרות לא אכלתי ריסס, הדבר הכי טעים בעולם והכי מדהים בעולם. קניתי את כל סוגי הריסס שיש, ולמה מכרתי בריסס? כי ריסס זה הדבר הכי טעים בכל העולם כולו, ואי אפשר לא לאכול את כל סוגי הריסס האפשריים. זה הזמן שאתם רושמים פה איזה אתגר שאתם רוצים לראות אחרי זה, ולעשות לייק דחוף לסרטון כדי שאני אוכל אחרי זה לעשות עוד סרטונים כאלה מדהימים של אתגרי אוכל. בינתיים בוא נאכל ריסס. משקל בוקר, עם המצלמה ועם מלא דברים עליי, 86.2. Lovely. אך, בום, ערב טוב, חברים וחברות, יופי שתאורה פה. כדי לעשות את האתגר הנפלא והמדהים הזה, ריסס זה אהבה, אהבה שאני לא יכול להפסיק לאהוב. תמיד אהבתי ריסס, גם התחרות שעברה שלי, היציאה שלי מהתחרות הייתה בא לי ריסס, בא לי ריסס, בא לי ריסס. אז הנה, פעם אני עושה את זה כאתגר ענק של כל הריסס שיכלתי להשיג גם בארץ וגם הזמנתי מחול. אני הולך לעשות לארוחה אחת כמה שיותר ריסס שאני יכול להכניס לתוך הגוף היפה ועדיין קצת חטוב שלי, כמה שיותר ריסס שאני יכול להכניס. הבאתי פה את כל סוגי הריסס האפשריים, ואני די בטוח שאני לא אצליח לסיים את כולם, אז אני נותן עצמי שעה שלמה להכניס את כל הריסזים שיש לי פה, ויהיה לנו פה טיימר יפה כזה נחמד. תראו כאן על המסך בדיוק כמה קלוריות אני הכנסתי עד עכשיו בריסז, עד שאני אתפוצץ לגמרי ולא יבוא לי ריסז יותר לעולם. אנחנו קוראים לזה ריסז אוברלוד, ככה קוראים לזה בחול. ועכשיו חוקים, הקלוריות נספרות אך ורק מריסז. יש לנו פה את הג'וקר היפה הזה, שזה חלב שיעזור לי לאכול הרבה ריסז, ואנחנו לא סופרים את הקלוריות של החלב היפה הזה. אז ברגע זה אני מסדר את השולחן ואנחנו נתראה ממש עוד שתי שניות. לא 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 לא, שימו לב איזה יופי. שימו לב חברים, יש לנו כאן את ריסז פאפס, שזה הריסז הסיריאל המדהים הזה. יש לנו פה ריסז הגדול הזה שאין לי מושג מה יש בו בפנים אפילו, ריסז מיניז, כמובן ריסז ווייט לבן כפול שלוש חבילות כאלה יפות. יש לנו כאן את הפינאט בטר קאפ, שזה כמובן על הנה ריסז, ממש מסבירים לנו פה חבר'ה זה ריסז, רק לא אמרנו שזה ריסז. כמובן ריסז ריסז פיסז, שפה יש פיסז, והדבר המדהים הזה שזה 2 pounds, הדבר הזה כבד ברמות, יש פה שתי חתיכות ענקיות. זה אצלי כבר בערך חצי שנה הדבר היפה הזה, שאשכרה הבאתי אותו מארצות הברית שטסתי לחול ולא אכלתי אותו עדיין. וכמובן אין לי מושג מה זה, זה הבאתי מחול בהזמנה ממש מוזרה, ביצי ריסז. כל הביצים האלה אני זוכר שחשבתי אותם הם 600 קלוריות, קליל כפרה ברכה. שעה עכשיו בדיוק 8:05, שימו לב לאייס פה שהוא זז גם. אוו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 
לסיים את כל מה שקורה פה. ובואו נתחיל חברים, זה הזמן להתחיל. זה בדיוק הזמן להתחיל, וזה בדיוק הזמן שלכם לעשות לייק לסרטון, אם עשיתם קאקי היום. יש לנו את זה. אתגר ריסז! בואו נתחיל! אוקיי, מה להתחיל? מה להתחיל? אני לא יודע מה להתחיל. אני חושב שאני אתחיל עם הריסז בוטר קאפ. Oh my god, כמה זמן לא אכלתי ריסז, oh my god, תחילת אחרות נתתי איזה ריסז קטן כזה נחמד, מאז לא אכלתי, בכלל. יש לנו פה ספון, ואנחנו ניתן אותו בתיאבון חברים, בום, התחלנו. יש פה קאפס בפנים, אוי נפל לי, פחות קלוריה. דור המים, שהוא שקרן. brain freeze. אני חייב לראות את הגודל של הדבר הזה. Oh my god! אני מה? וואי, כמעט נפל לי. Oh my god, תראו את הדבר המטורף הזה. Oh my god, תקשיבו, זה כבד ברמות. נודל! תקשיבו, זה מטורף. נוני! Oh my god. Oh my god. וואו, נגמלוע. וואו, לובלי. אני רוצה לפתוח את זה, כי כאלה אין בארץ, הזמנתי זה מחול. 8:13 דקות, נקרא עם going well. איך אני אוכל עוד אחד כזה, לא נשמור. נשמור אותו לאחר כך, שאני אוכל לעשות סיריאל.
שוקולד לבן, ריסז. וואו. שאלנו את זה גם, נראה לי סופר כבד הדבר הזה, אנחנו נשמור אותו. כמובן שנשאר עוד קצת. די, אני קרוב יש. בגודל של הראש שלי. וואו. נחמד, לובלי אחד. הקלוריות עד עכשיו, פלינג, יהיו לכם פה, ואנחנו לא סיימנו, לא סיימנו, אפילו לא קרוב. בא לי לפתוח ביצה אחת. וואו, בוא נראה מה קורה בתוכה. וואו, לובלי. אוו, אוו, שריסס בפנים. לא כזה סיים, טעם לבן מוזר. איזה בסה. צ'אפטר 1052 של וואן פיס, חברים וחברות, יצא ברגע קשה מאוד, הרבה יותר קשה ממה שחשבתי. אנחנו ניתן פה ריסס פיסס בפנים ויהיה בסדר. לופלי! לא הכל, נשאיר את זה בצד. איזה יופי זה ביחד, תראו. וואו. אנחנו נפתח עוד שוקולד לבן אחד. מרגיש שאני צריך להחליף למשהו יותר נוח, שתי רעיון. שון חלבון בחולצה מדהימה מהתחרות. עכשיו אני לא נראה ככה כי אני אוכל את זה סתם, אבל בגלל זה אנחנו עולים עכשיו במשקל כמו שצריך, וזה הדרך. שמונה כמעט וחצי, זה מאוד קשה. וואו, חברים וחברות, אנחנו נחכה כמה דקות, נשאיר את הכל ככה ואני אחזור עוד מעט. A few minutes later. חזרנו, שעה בדיוק 8:43. ננסה לתת פה כמה שיותר, אני ממש רוצה לסיים את זה לפחות, ואת הגלידה לפחות. את אלה אני לא בטוח שאני אצליח לפתוח בכלל, אולי עוד קצת ריסס פיסס. שום סיכוי שאני אוכל את הגדול הזה, ואולי נדחוף את הקטנצ'יק הזה. הביצים דוחות, ולטס גו. זה לא מתקדם, בא לי להקיא. וואו, יש פה עוד ריסס אחד ואני לא מסוגל לאכול אותו. זה דווקא סבבה. אוה מיי גאד, גם זה אין סיכוי. חצי פיינט, זה לא הצלחנו. כמובן הדבר הזה ששום סיכוי שאני אגע בזה. אלה באמת סופר דוחים, סופר מגעילים. ריסס פיסס, אפשר להגיד שנתנו פה רבע קופסה בכיף. בסוף אני אשקול את כל מה שנשאר פה ואני אחשב את הקלוריות בדיוק של כל מה שאכלתי. גם זה אין סיכוי. יש לנו עוד 10 דקות, אני ממש אשתדל לסיים את הסיריה, לפחות זה הזמן שלכם חברים וחברות לעשות סאב לערוץ הזה ולראות עוד אתגרי אוכל שאני עושה, ולרשום בתגובות איזה אתגר אוכל הייתם רוצים שאני אעשה הבא. איזשהו אוברלואוד מסוים, אוריו, או איזשהו אתגר אוכל מטורף. 15,000 קלוריות. אז רק תרשבו לי בתגובות פה וזה יקרה. לא לשכוח כמובן לעשות סאב, כי ב-15,000 עוקבים אני מגדיר ברגע זה שאני אעשה 15,000 קלוריות ביום. 15,000 קלוריות ביום יהיה לי הרבה יותר פשוט מרק ריסס. אז זה עושה לי כל כך רע בגוף. זהו חבר'ה, אומייגאד, בואו נסיים את זה. אין מצב. הם עוברים שבץ מוחי, והם צריכים שתזמינו בשבילם אמבולנס. כל דקה קובעת. ביי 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 חבר'ה. וטוטל קלוריות יהיו ממש פה. פלינג! אני גמור, מעייפות. האתגר הזה לא הסתיים בזמן, כי אני פרשתי ברגע הזה. לא ציפיתי לסיים את כל הארוחה, אבל ציפיתי לסיים קצת יותר. היה לי טעים מאוד, קשה מאוד לאכול שוקולד בכמויות כאלה גבוהות. כל מה שיש לי להגיד לכם חברים זה או לופלי. בואו ניפגש עכשיו בכמה אני שוקל. חברים, איזה סיוט זה היה. וואלה, זה יפה חולצה, אה? מתתי, היה לי מאוד קשה, אנחנו עכשיו נשקול את עצמנו, ואנחנו נראה כמה הנזק. אלק, 87.4. וואו, לא יודעת כמה אני איזה גרוע, כי אני לא זוכר כמה נשקלתי לפני, אבל אני מת. תקשיבו, אני אין לי מה להגיד, כי אני לא מרוכז גם בכלל. אני חושב שכב על המיטה שלי, ואתם תדאגו לעשות סאב לערוץ, לייק ותגובה, ולהגיד לי מה אתם רוצים לראות בבלוג הבא. להתראות חברים וחברות. ואני מתרגש רצח, אומייגאד, רגע רגע, איך אני עושה את זה עם המצלמה, איזה כיף, אני צריך להרים אותה. עוד ובואי, מה עשיתי למצלמה, הרסתי אותה, עוד ובואי, לא לא לא.